בסרטון הזה אני ארצה לדבר על הכאב שאנחנו נושאות כשהקליניקה לא מתמלאת כפי שהיינו מצפות. אז הכאב הזה בדרך כלל הוא מאוד לא מדובר, יש סביבו הרבה מאוד בושה והסתרה, וזה יכול להיות כל מיני תרחישים, היומן לא מתמלא, המשרד לא מתמלא, הסדנה לא מתמלאת, ויש שם כאב. כאב שנוגע בראויות שלנו, בתחושה של התסכול, באור הזה שרוצה להאיר, ביכולת הזאת שרוצה להיות מורגשת בגודל שלה, וגם בתגמול הכספי שלא נכנס במספרים שהראש מבין זה ראוי וזה אמור ומצופה ובאמת כל המילים. אז אני רוצה קודם כל להגיד וולקאם לכאב הזה, לרגש הזה. אני מכירה אותו ממש מקרוב ועובדת איתו מקרוב, ואני רוצה להציע בסרטון הזה זווית ראייה קצת אחרת, שמטרתה גם להקל וגם לשנות את הדינמיקה בתוכנו, את השיח הפנימי בתוכנו סביב הכאב הזה. אז זה הולך ככה. ומה אם תתקבל הודעה מאלוהים הפקות שמספר המטופלות שלך, הלקוחות שלך, זה בדיוק לפי הרוח שעוברת דרכך בימים אלו. וזה כמובן יכול להשתנות בהמשך ובעתיד, אבל כרגע זוהי הרוח. זה איך שהמציאות מגיבה להצעה שלך אליה. את באה למציאות, לכיכר העיר, מציעה, בואו לקבל משירותיי, בואו לסדנה שלי, להרצאה, whatever, וזה מספר הנענות לך. כלומר, את מוזמנת להתבונן על זה בעיניים טובות, ולהתחיל לקבל את זה, ויותר מזה, להפסיק להיאבק בזה, להפסיק להיעלב מזה, להפסיק לחשוב שזה מגדיר משהו שקשור ליכולות שלך. זה לא. זה בסך הכל הרוח, כפי שהיא עוברת בכלי שלך, במערכת ההפעלה שלך, כשאת מציעה את ההצעה. האם זה מביא לך הקלה? האם את יכולה להפסיק להיות תובענית כלפי עצמך? האם את יכולה להתחיל ליהנות ממה שכן הגיע? האם את יכולה יותר להקשיב למציאות ולהבין מה היא אומרת? האם את יכולה יותר להקשיב לך, ללב שלך, ולזהות את הרצון האמיתי שמנסה ללחוש לך? אולי הוא לא רוצה 30 נרשמים, נרשמות, אולי מתאים לו בדיוק 4 האלו שהגיעו. בול. זה לא אומר שזה המספר לנצח נצחים, זה משתנה. את משתנה, את צומחת. הכלי שלך יגדל ויצמח, בטח. ויכול להיות שאת אוהבת את הפורמט, את הסטינג האינטימי, וטוב לך שיבואו מספר מועט של נרשמות, נרשמים, לקוחות. תתבונני בזה רגע. בלי הראש הזה שחופר ותובעני ומצליף הרבה מאוד פעמים. בלי המנהלת שהיא מאוד חסרת סבלנות ואין לה טיפת נשימה, והיא רק כל הזמן דוהרת אל התוצאות.
רגע, אבל בואי נקשיב רגע מה המציאות אמרה לנו. התקשרנו למציאות, הצענו לה את ההצעה, בואו לקבל את שירותיי, בואו לסדנה שלי וכן הלאה. המציאות השיבה, אני חייבת ללמוד לרקוד עם המציאות. חייבת. האם זה אומר עליי שאני פחות מוצלחת? שבאו 4 ולא 40? האומנם? ואיזה כיף יהיה ל4 האלה שיגיעו ויזכו למפגש קרוב, להקשבה, לנשימה. יהיה מקום פשוט מרווח לכל אחת שתגיע. זה מדהים. האם זה חשוב לך לייצר מפגשים שיש בהם קרבה? האם זה חשוב לך להיות קרובה אצל עצמך, בינך לבינך, כשאת מציעה הצעות בכיכר העיר? נקודה למחשבה. זווית ראייה שעשויה להביא להקלה עצומה להמשך הדרך שלך, אם רק תגדלי אותה ותאמיני בה, ותאפשרי לעצמך להתרכך ולהתבונן בעיניים טובות אל המציאות ואל מה שהיא מוסרת לך. מאחלת לך הקלה והתרווחות.